כאן גולגן ונדולה. היום נשחק בשמאל הקסם. בואו נתחיל. זה הקסם. יש לך גומיות כאן. אתה צריך להביא כסף, לא מביאים לך בזה. איפה? והנה הכסף. אני אלמד אתכם איך לעשות את הכסף. אתם רואים את זה. רגע, אני אסביר לכם מה יש בתוך זה. לא. אתם צריכים את זה. קודם עושים... קודם קורא לכם מה זה מפתח ולמד אתכם. אז טוב, אני אראה לכם את הכסף. כן. אין פה שנים כלום. אתם חושבים שזה בתוך זה? כן, אתם טועים. בואו נכניס את הכסף. 10 אגורות. בתוך זה. בואו נבדוק אם זה כאן. רגע. נפתח. אין פה כלום. אבל יש עוד אחד. בואו נבדוק זה. וזה... בוא נראה. וזה לא בתוך... גם בתוך זה. אבל יש. ואיפה זה? הכנסתי את זה כאן, איפה זה נעלם? אולי בשקית? אולי בשק. וכן, הנה הוא כאן, בשק. טוב, בואו נלמד אתכם איך לעשות את הקסם. דבר ראשון, אתם צריכים גומייה. אתם צריכים את הדבר הזה. לוקחים את השק. שמים אותו ככה. אתם לוקחים את הגומייה. והופכים אותה לשתי חלקים. נגיד זה אתם עושים ככה, ככה, ולוקחים את השתי חלקים, שמים על זה, ושזה נתפס שם. רגע, נסדר את זה. כעבור. רגע. זה החלק הכי קטן, יש חלקים. לא, יש רק 3 חלקים נראה לי. לא, יש פה רק חלק. אל תדעו לשים לכם. נראה לכם את כל אלה הקטנים. זה הגדולים, וצריך 4 גומיות. רואים? 1, טוב, הנה שמתי. 2, נו, עזוב את זה. רגע, 2, 3 ו4. היום חיברנו את זה ככה. שימו את זה בצד. ואתם צריכים לקחת את הקטנים האלה. וצריכים לקחת 2 גומיות. אתם צריכים לקחת את זה. שים את השק ואת הדבר הזה. בתוך זה, ולחסות את זה ככה. טוב, עכשיו צריכים לסגור את זה. לסגור את זה, רק זה. הנה, סגרתי אחד. עושים ממש פיקסים לאומיות. יש פחות, מה אתם רואים איפה שזה למגנית? הנה, זה למגנית. עכשיו אתם לוקחים את הגדול. 2 הגדולים. אתם שמים אותו דבר בדיוק. שים את זה. אותו דבר גם בסדר כלל מהר.
ככה זה אמור להיראות לכם בסוף. נמצא קטע. טוב, אתם לוקחים את המטבע. לא משנה איזה. אנחנו לא לקחנו 10 אגורות. רגע, אתם צריכים להעלות את זה בסוף, אם זה נכנס לכם יותר מדי למעלה. רגע, למטה. כן, למטה. אז אתם צריכים את זה, מכניסים את זה. אומרים, איפה הוא עכשיו נעלם? אולי בתוך זה? פה הוא נפתח. לא, לא בתוך זה. אין בו כלום. רגע. בואו נעבור לחלק השני, אולי יש אתם בו. צריכים להסיר את השקית מהדבר השחור. עכשיו, איפה הוא? הוא גם נעלם מכאן. הוא גם נעלם מכאן. טוב. אולי הוא בשקית? השקית הייתה חומרת לזה. הוצאתי אותה. הנה. אבל איפה הזה? מטבע. אולי בשקית. בואו נראה אם זה בשקית או לא. דאון. דאון, דאון, דאון. והמטבע. בתוך. זה היה בתוך זה. טוב. בואו תראו עוד פעם אחרונה, אם אתם לא רציתם. כאילו הילוך חוזר. זה מקליט. זה מחבק מת. זה חניה, זה. הוא עושה את זה מהיר עכשיו. הנה. שתי הקטנים. שים את זה כאן. נשים את זה. הנה. ככה. רגע. רק רגע. הנה. עכשיו את הגומייה השנייה. שים כאן. שים ככה. וככה זה אמור להיראות לכם. וכאן. בתוך זה. טוב. הנה. זה דבר אחד. נעשה את זה מהר יותר. כפי שאתם רואים זה יותר מדי למטה. אז צריך להוריד את זה. ולהעלות את זה. זה אתם מכניסים את המטבע. הופ, פותחים את זה. אבל צריך כבר קלטתם את זה? כן, נראה לי שכן. אבל דולב יראה לכם במיוחד את זה. איפה זה? בתוך זה, וזה גם לא בתוך זה. אבל טוב, בואו. ביי ביי יוטיוב.